אוקיי, שאיבת עומדים מים מהמשאית הנמוכה החדשה שלי. אנחנו הולכים לשאוף פה עכשיו כל העומדים של המים שהסתברו פה כתוצאה מהמפריט שומנים. היה מלא המפריט שומנים, ואז זה פשוט עלה על גדותיו הביוב. בלי חול, בלי חול! בלי חול לשאוב. אוקיי, שואבים פה את העומדים האלה של המים. תראה, אם הם היו מורידים את הברזל הזה, זה היה נכנס תוך הבור. אבל זה היה במשאבה של מוציאת המים למעלה. לא, לא, בוא תשב מפה, בוא. שב פה באמצע, בלי חולות, ארצי. כן, כן, בלי חולות. יפה, פה גם, בדיוק. פה בלי בוצה, בלי בוצה, אוקיי. יופי, פה שם. אוקיי. בוא אליי פה. כן, כן. פה. אליך ג'יפ אותך, אליך, אליך, שם אותי. שם אחריך קצת, ארתור. שם, שם, יש עוד שלולית קטנה. יופי, בוא לפה עכשיו עוד קצת וזהו. שם באמצע, תראה, שם בדיוק, כן. זהו, זה התייבש כבר, בוא. שים פה. יופי. בוא עכשיו ליד המפריט שומן, תשב לו שם קצת. בוא ארתו, אחר כך תסגור לו את המפריט שומנים. תשב, שב אותו. אין, הקימו פה את המפריט שומנים, כמו חדש. תן לו איזה לק שם במפריד שומנים וליד המפריד. זהו, זה התייבש, ארתי שם, שם יותר מעניין. ארתור, שם, אתה רואה שלולית ליד המכסה? כן. שב את זה ושב את המפריד שומן עוד הפעם. יופי. יופי. תן לק למפריד שומן. בסדר? יאללה, צא משם, סגור את המכסה ופרק צינורות. בסדר, אחי? ניר וליאן החזקות, שירותי ביוב בע"מ, שירותינו נותנים בפריסה ארצית לכל המגזרים.
חייגו ונשמח לצרפיכם לקהל לקוחותינו הרבים והמרוצים מהשירות.